דברים גדולים לא פעם הם מיותרים, ולכן גם בהכנת קובייה גדולה זה לא פעם לחינם. ואומנות טנף היא בעיקר מתבטא ביצירוע בקטן. אמנם, אבל עם אחיזה, וזה מה שמתבטא לשמירה על האחיזה שלא לשווא יום לאחר מכן תזרק לפה. לא ישר לעשות שתי בתים וקוביה, כי זה ענק וזה גדול באמת. איך לעשות בצורה חכמה קוביה? כמובן זוג בעולמנו מאוד מתבצר לחיוב בכל דבר כמעט. וזה לאמצע, שזה זוג שאני עושה עם שתי צדדים. עכשיו שיש לנו ככה, מקפלים עוד קיפול אחד, ומתוך זה עושים בתוכו קיפול עוד אחד אחרון, שזה גודל די טוב לקוביה למשחק. עכשיו כשיש לנו קוביה בצורה כזאת, צריך לקוע את הצד לאורך, הצד הארוך לרוב זה גם ובדף נוסף אותו דבר. סלוטאפ זה לא יאמן, עכשיו שאני חושב על זה. סלוטאפ שקניתי בשקל רב ערך, כפי שמסתבר לי. עכשיו מחפשים את זה ככה, וגם בצד השני, ופה שמים דבק שלא ייפול עלינו. כאן המצל השני
מה שנוצר. פה יש ופה יש. עכשיו בדף השני גם. יש לי שתי דפים רבועים שאני צריך עכשיו להכניס ריבוע אחד לתוך הריבוע השני. וכן, זה נכנס יפה מאוד אחד בתוך השני. ו... עכשיו לחתוך את שתי הסופים. כמו שבעצם השיר שזה חיובי. לאתגר מי מצליח שאם קוביה תיפול על הקצה יכול להיות בונוס או איך שקוראים לזה. חיוב זה נותר וידאו. אנחנו עושים כל הדפים. זה לא טוב ששרד לי יותר מ... שנה טובה. והעניין הוא כולה שקל אחד בלבד. גם הסקורה, מי שזוכר את הדמות שהכנתי עם הסקורה, גם עלה שקל אחד בלבד, ואפשר מכלום להרוויח רוב ביוב הכי טוב ולהשיג מהראשית, שזה שום וכלום. נפול על הצד שזה חיובי. איפה ה... הנה זה למשל יהיה בונוס. זה חיובי שיהיה או זה או זה, שבחירה. או למשל מגן או שלוש צעדים, אז השחקן הוא זה שיבחר מה הוא מעוניין.
ופה נעשה או כוכב או 5 צעדים. המספר צעדים לפעמים חיובי יותר 2 צעדים או צעד אחד. מאשר מספר גבוה של צעדים, שזה לפעמים סתם לא בשבילך, סתם איך שקוראים לזה, לקחת את השחייה במרכאות בחינם, וההרגשה ומכאן זה מתבטא שטוב להתחיל מכלום, מקצת, מ2, 3, 4, גג, ומשם להתקדם למה שגם כן אתה רואה צורך בו להמשך קיומך. יש עוד סוג של קובייה שהכנתי שהיא זאת, דורקים ככה ומה שיצא זה זה וזה התוצאה, ואם יוצא נופל ככה על אז זה התוצאה שזה או 2 או 7, ואם בצד השני זה או 5 או כוכב, ופה זה לב, שזה שחקן, שזה שווה במשחק שהכנתי, פלוס עם הלפים שהיו, הכנתי מטוס מפה מתחילים, שמים את המטוס ככה ונותנים דחיפה וזה מתחיל לטוס ו... בוא נראה, מי שרואה רואה, מי שלא רואה שמח לשתף ממני, יוסי אל, אלוף, אין ספק בכך.